שלום וברכה. אמרו חז"ל במדרש ששאלו תלמידיו של בן עזאי, תגיד לנו משהו על ספר קינות, דהיינו על ספר איכה. אמר להם, לא גלו ישראל מארצם, אלא עד שכפרו ביחידו של עולם, ובעשרת הדיברות, ובמילה שניתנה ל-20 דורות, הרי אנחנו יודעים 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, עוד 10 דורות מנוח עד אברהם שנצטווה על המילה, אם כן 20 דורות, ובמילה שנצטווה ל-20 דורות, ובחמישה חומשי תורה. ודברי המדרש הזה כמובן טעונים באור. אם הם כפרו ביחידו של עולם, גמרנו, מה יש לדבר על ההמשך? אם כופרים ביחידו של עולם, אז ברור שאתה כופרים בעשרת הדיברות. אם כופרים ביחידו של עולם, ברור שאין מה לדבר על מילה. ברור שאין מה לדבר על חמשת הדיברות. אז מה הנושא שאומר בן עזאי, כפרו בדברים האלה, סליחה דילקתי, כמניין איכה. איכה א', יחידו של עולם, י', עשרת הדיברות, כף דורות למילה, חמישה חומשי תורה. אבל אם את כפרתם ביחידו של עולם, גמרנו, אז הכל נגרר בעקבות זה. מה שצריך להוסיף את כל הרשימה הזאת, נסתפק בדבר הזה. אבל הנקודה היא שכאשר אנחנו מדברים על חטא ועונשו, יש לנו שני מצבים. יש לנו מצב פשוט, אדם חטא, מגיע לך עונש, חטאת, תחטוף, אין מה לעשות, מי שחוטא נענש. אבל יכול להיות גם מציאות אחרת, לא חטא ועונש, אלא סיבה ותוצאה. אדם שקופץ מכל בו שלום זה לא חטא ועונשו, זה פשוט סיבה ותוצאה. אם הוא קופץ, זה התוצאה, זה מה שיקרה. אם כן, החטא עצמו אוטומטית גורר בעקבותיו את העונש. בא בן עזאי ורוצה לבוא ולהגיד להם שלכאורה יש לנו שאלה, מדוע באמת גלו ישראל מארצם? נכון, הם חטאו, ודאי, חטאו חטאים חמורים, ובהתאם לזה צריך להיות העונש. אבל למה לגלות מארץ? וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת להם את העונש כאן בארץ? בוודאי שהוא יכול, לכאורה עדיף היה לתת את העונש כאן בארץ. מדוע גלות? הרי גלות זה לכאורה אדרבה, זה מחטיא את המטרה. הם יצאו לגלות, הם יתערבו בגויים, ילמדו ממעשיהם, הם יתבוללו, אז מה עשינו בזאת? עדיף לכאורה היה לתת כאן את העונש, פה בארץ. מדוע ולמה דווקא גלות? אז זה מה שאומר בן עזאי. אנחנו מדברים פה לא על עונש במובן הראשוני, קיבלת, עשית חטא, אתה מקבל עונש, אלא במובן של סיבה ותוצאה. שהרי אנחנו יודעים, רש"י הראשון על התורה אומר לנו, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם, שזו מצווה הראשונה שנצטוו ישראל, אלא מתם, יש שדרשו מתם, איזה טעם טוב, טוב השם, תראו כמה טוב השם, מתם פתח ובראשית, כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים, שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם שכבשתם ארץ שבעה עמים, אז נגיד להם הרי כל העולם של הקדוש ברוך הוא, כולל ארץ ישראל, מה ששלא יכול לתת למי שהוא רוצה, ברצונו נתן להם זמנית לשבת שם, נתנה להם, וברצונו נטלה מהם, ונתן לאשר ישר בעיניו. לאשר ישר בעיניו זה לא רק זה שלא יכול לעשות מה שהוא רוצה, ודאי גם זה נכון, אבל זה יותר מזה. שבעת עממים שגרו כאן בארץ לא היו ישרים בעיניו, לכן להם הוא לא רצה לתת, רק זמנית הרשה להם לגור כאן. אנחנו, עם ישראל, אנחנו ישר בעיניו, נתן לאשר ישר בעיניו. אבל הקדוש ברוך הוא נותן לנו את המתנה, מתנת ארץ ישראל. אבל כאשר אדם מקבל מתנה מהשני, הוא גם צריך להבטיח שהמתנה באמת תישאר אצלו. איך אדם מאבטח שהמתנה באמת תישאר אצלו? הוא צריך להבטח את זה בכמה וכמה כלים. הכלי הראשון כמובן, לדעת שזה באמת שייך לנותן. כי אם זה לא שייך לנותן, אז מה הוא הרוויח בזה? יבוא המערערים ויגידו איך זה הגיע אליך, הוא נתן לך, מה הוא קשור לעניין? אם כן, דבר ראשון, להיות בטוחים שזה אכן שייך לנותן. אבל אם אתם כופרים ביחידו של עולם, אז כל מה אתם מתבססים על רש"י הראשון על התורה? אתם לא יכולים להגיד כל הארץ של הקדוש ברוך הוא נתנה וכן הלאה. הרי אתם כופרים ביחידו של עולם. אז אם ככה, צודקים אותה עולם, ליסטים אתם
שגזלתם ארץ שבעה עממים. אז אוטומטית, מה שגורר כופרים ביחידו של עולם, שאין לכם זכות על המתנה הזאת. כי הדבר הראשוני, לבוא ולהגיד, קיבלנו מהנותן, אתם לא יכולים לבוא ולהגיד. תנאי נוסף הוא שצריך שיהיה לבן אדם שטר. לא יהיה לו שטר, מעיניים איפה זה הגיע אליך. צריך הוכחות שזה שלך. נכון, בגמרא בבא בתרא יש הלכות חזקה. אבל זה רק תקנת חכמים. אבל עיקר הדין, אין לך שטר, אתה בבעיה. יש מקום לדון, בימינו שיש טאבו עם חזקה ותועיל, אבל לא ניכנס כאן חילה לדיון הלכתי. אבל באופן פשוט, אתה צריך שטר. אנחנו יודעים שעשרת הדיברות זה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עמנו. הרי בסוף פרשת משפטים כתוב שם אחרי הנושא של עשרת הדיברות, שמשה רבנו חילק את הדם בהגנות וכן הלאה, זה דם הברית. כלומר, זה החוזה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה החוזה, זה הברית. אז אם אנחנו לא שומרים את החוזה, אז אין על מה לדבר. לא שמרנו את עשרת הדיברות. לא שמרנו על החוזה וכן הלאה. תנאי נוסף, אם המתנה ניתנת לקבוצה, לא לאיש אחד, לקבוצת אנשים. כמו שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל, לדורותיו. וכן הלאה, לקבוצת אנשים צריך שתהיה בהם אחדות, אהבה ושלום ורעות, כי אם לא, הם יתקוטטו כל הזמן על המתנה, וכל זה ימשוך לכאן, זה ימשוך לכאן, זה יפרש כאן, בסוף לא יישאר להם כלום, זה בין האצבעות, ייפול להם, וכן הלאה. אם כן, הם צריכים שתהיה האחדות ביניהם. ולכן אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נתן מילה לישראל. המילה היא מאחדת את כל עם ישראל מצד אחד, לעומת אומות העולם מצד שני, שהרי אנחנו יודעים, גם אם מישהו מאומות העולם מל את עצמו, הוא לא מוגדר הלכתית כנימול, כי כל הגויים הרעילים, אז המילה היא המאחדת. אבל אם אתם כופרים במילה, אין לכם את האחדות, אז עשיתם עוד משהו שפוגע במתנה. וזה מחבר אותנו גם לפרשת השבוע. השם אלוקיכם ירבה אתכם, ואינכם היום ככוכבי השמיים לרוב, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר אליכם. ורבי רשי אמרו לו ישראל למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא לא נתן קצבה לברכותינו ואתה כן נותן קצבה. אמר להם זה משלי, אני נותן לכם משלי, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם יותר. דהיינו אומר משה רבנו, גם אני רוצה לברך אתכם אבל אני בן אדם. משה רבנו ענק ככל שיהיה, הוא לא הבורא, הבורא הוא בלתי גבולי. אדם ככל שיהיה ענק, הוא כן גבולי. ואני נותן לכם את כל מה שיש בי. 1,000 פעמים, זה מה שאני יכול לתת. זה מה שאני, 1,000 פעמים, המספר הכי ענק, 1,000 מבטא ענק. אבל זהו, אבל יש לו סוף, אבל הוא מספר אחרי הכל. 1,000 פעמים, זה מה שאני נותן. השם אלוקי אבותיכם, יותר מכאן, אני גם כן חוזר ומבטיח לכם ומברך אתם בברכה של האבות. אבל גם האבות הם בני אדם, גם הם מוגבלים. הרי אנחנו יודעים יותר מזה, שחז"ל אפילו אמרו שזכות אבות תמה. הרי בנו תמה אמר, זכות אבות תמה, ברית אבות לא תמה. אז אם כן אומר משה רבינו, השם אלוקי אבותיכם, יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, אני ואבות נותנים לכם 1,000, אבל ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, כאילו דיבר איתכם ישירות עם כל אחד מכם, לא מהאבות, לא רק ממני, אלא ישירות מהקדוש ברוך הוא, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, כי לא רק בזכותי ולא רק בזכות האבות מגיע לכם, אלא מגיע לכם גם בזכות עצמכם, כמו שהזכרנו כמה פעמים את ערוך השולחן, הוא מביא גוהל לבני בניהם למען שמו באהבה. גם שהוא מביא גואל כי הם יש זכות אבות, להם עצמם לא מגיע. זה רק לבני בניהם, זכות אבות. גם שזה רק למען שמו שלא יתחלל בגויים, באהבה, תמיד קיימת בכל מצב אהבת השם לעמו. יש ערך עצמי. אבל זה היה במאמר מוסגר. אבל לענייננו, אנחנו באים ואומרים כך. אנחנו יודעים שעם ישראל נמשל גם לכוכבים, גם לחול וגם לאפר. כוכבים הם כמובן מאירים, כוכבי אור וכן הלאה, אבל זה לא מבטא אחדות, זה מבטא את הערך העצמי. כל אדם ואדם ישראל הוא כוכב אור בזכות עצמו, אבל אין אחדות, כל כוכב במסלולו שלו, כל כוכב לעצמו. חול כבר יש אחדות, כי החול הם אחד ליד השני,
כל הגרגרים ביחד יוצרים את שפת הים וכן הלאה. אבל עדיין הם לא מחוברים לגמרי. האפר, האפר הזה עם קצת מים, ואתה מקבל וכן הלאה, יש לך כבר אחדות שלמה. אם כן אומר משה רבינו לעם ישראל, השם אלוקיכם ירבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב, את זה כבר יש בכם. אבל זה לא מספיק, זה מעלה של כל אחד ואחד. אבל השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם גם בשאר הדברים שהוא אמר, גם משמשיל אתכם לכל באפר, גם בברכת האחדות. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אבל כל זה אנחנו יודעים לא היה בבית שני. בבית שני היה שנאת חינם. אז באמת נפלה המתנה, חורבן בית שני היה כתוצאה משנאת חינם. וכן הלאה. דבר נוסף שצריך לעשות כדי שהמתנה תישמר, כי אם המתנה ניתנה בתנאי, נכון, לא כל תנאי מבטל את המתנה. יש מקרים שלא קיים את התנאי, המתנה קיימת, אבל באופן נורמלי, מתנה שניתנה בתנאי, קיים את התנאי, יש את המתנה. כי תלו אותה בתנאי, לא קיים את התנאי, לא קיבל את המתנה. אם כן, אנחנו הרי קיבלנו את המתנה על מנת שנשמור 5 חומשי תורה, שנשמור מצוות התורה. כן, כמו שהפסוק אומר, שנתן להם ארצות, ויתן להם ארצות גויים, והמה לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו. אז אם כן אומר בן עזאי לתלמידיו, עם ישראל לא עשה שום דבר מהדברים האלה. אז ממילא זה סיבה ותוצאה, עונש באמת היה עדיף עונש אחר. אבל אין שום אפשרות, אין שום כלי להשאיר אותם בארץ, ששום דבר מכל התנאים הם לא מילאו בזה. ועם כל החסרונות האלה, אנחנו הרי יודעים שכל זה רק חיצוני, זה לא אמיתי. אל תראוני שאני שחרחורת שזפתני השמש. אמרו חז"ל במדרש שיר השירים, אל תראו שאני שחורה מעבירות. זה לא נכון, אני לא באמת שחורה מעבירות, זה חיצוני רק שזפתני השמש. ומכיוון שאנחנו יודעים שזה אך ורק חיצוני, אז אנחנו יודעים, כמו שאומר הרמב"ם בהלכות תשובה, שמובטחים לנו שסוף ישראל לעשות תשובה. ובאותה מידה או כתוצאה מזה מובטחים אנחנו גם שהקדוש ברוך הוא יבנה את מקדשנו וימהר ויגלנו גאולה שלמה במהרה.